היי, שלום וברכה. רציתי לדבר בפרשת השבוע בנוגע לנס. זה לא נס, זה לפי הטבע, אבל זה לא קורה בדרך כלל, כדי לאפשר ליהודי לקיים את המצווה באופן מדויק. אבל לפני שנגיע לזה, ראיתי בשבת ספר של אדמו"ר הצמח צדק, דרך מצוותיך, טעמי המצוות. יש שאלה מפורסמת שהוא שואל מה הקשר בין, כשאנחנו מתחילים להתפלל בבוקר, הרי אני מקבל לעצמי מצוות אהבת ישראל של ואהבת לרעך כמוך, זה הקדמה לתפילה. יותר מזה, הלל, כשהגיע אליו הגר, אמר לו, מה ששנוא עליך אל תעשה לחברך. שאר הדברים זה הסבר לדבר הזה. איך אהבת ישראל קשורה לכל התורה כולה. ולמה בלשון שלילה? מה מיוחד באהבת ישראל? כל העולם, מה הגודל פה? יש הרבה הסברים, אבל בואו ניקח את ההסבר של אדמו"ר הצמח צדק, שמביא את זה בתור א' ב' של חסידות. הרי ידוע באריזל, כתוב בכתבי אריזל, שכל נשמות ישראל, זה מובא בתניא, כל ישראל הרי, כל נשמות ישראל היו אצל אדם הראשון. מקום אחד. כשנפרדו מהאדם הראשון, עד היום הזה, אנחנו מחלק אחד של אותו אדם, אדם הראשון. עכשיו, אנחנו יודעים שתפילה כנגד קורבנות תקנו. בואו נסתכל בקורבן. קורבן, התורה מאוד מקפידה שלא יהיה בו מום, שיהיה שלם. יש הרבה הלכות בעניין של מום, איפה מום, מה. כדי שהקורבן יתקבל, אתה צריך שזה יהיה שלם. אנחנו יודעים בחסידות שעולם התיקון, כל ספירה מורכבת מהשנייה. עולם התוהו, לא ניכנס לזה באריכות, אבל כל ספירה, כמו חסד, חסד מורכבת מגבורה ותפארת, כל ספירה כלולה מ10. עכשיו, כמו שהספירות כלולים מ10, התרי"ג מצוות כלולים גם כן מכל מצווה ומצווה. זה גם הסיבה, בדרך אגב, שהרבי נתן את המבצעים לעשות את המבצע, הדוגמה של תפילין, שבתוך המצווה של תפילין יש גם עניין של לימוד תורה, כלול, אז בזכות זה גם כן יעשה את שאר המצוות. זה אותו דבר כמו שאומרים שהעוסק במצווה פטור במצווה, כי יש במצווה הזאת גם מצווה אחרת, זה ידוע ומפורסם. גם בנוגע לנשמות ישראל. כל נשמה כלולה מהכל. בואו ניתן דוגמה אחת מהגוף ונראה איך זה מסתדר גם בנשמות ברוחניות. אנחנו מבינים את הגוף, ברוחניות קשה להבין. אנחנו יודעים שיש את הסיכות סינים האלה. נוסעים ברגליים, אחד כואב לראש, כואב לכבד, לוחצים את הסיכות בתוך הכף הרגל, וזה משתחרר כאב מהכתף, מהראש. מה הסיבה? בדיוק אותו דבר. כמו שקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, שכל ספירה כלולה משנייה, מחברתה, ככה האיברים שלנו, כל עבר יש לו ורידים ונימים שקשורים לעבר אחר. בעין אפשר לראות ולסדר עניין של כבד, הרגל יש לו עניין הזה של הראש, של הכבד, של כל דבר ודבר. כי הכל כלול מהכל. זה הסיבה שיש ברגל דברים מסוימים שיכול לעזור לך בשאר איברי הגוף. אותו דבר בנוגע לנשמות ישראל. כל נשמות ישראל כלולים אחד עם השני. בדיוק כמו שהספירות, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. עכשיו, כשאנחנו ניגשים להתפלל, ויש לנו איזו מריבה עם מישהו ואנחנו שונאים אותו חס ושלום, החלק הזה של הנשמה של החבר שלך ששייך אליך, לא מדבר על הבן אדם הספציפי הזה, הרי אנחנו אחד. אצל אדם הראשון ביטור בן אדם אחד. החלק ההוא של השונא שלך חס ושלום שנמצא בך, זה חסר. כשאתה בא להתפלל, זה לא תפילה תמימה. חסר החלק הקטן הזה ששייך לחבר שלך אצלך. כמו הנים ששייך לכבד או לעין, חסר ברגל. או משהו דומה לזה. כדי שהתפילה תתקבל ברצון, לכן באמת נוהגים לפי האריזל, בחברת גם עושים את זה, שמוותרים כל לילה וסולחים לכל אחד. לכן זה גם כן המקור לתפילה, כדי שזה שיהיה עניין של תפילה שלמה ותמימה, וככה תקבל ברצון. ויותר מזה, הרי אנחנו יודעים, כשבן אדם עושה חז... אנחנו מכירים, כל אחד מכיר את עצמו. אנחנו לא מושלמים. אבל גם דברים של חסרונות, אנחנו לא מתפעלים מזה יותר מדי. המידות לא כועסים על הנושא הזה. מה הסיבה? כי על כל פשעים תכסה האבא. כן? הקדוש ברוך הוא מכיר אותו דבר, את כל מה שאנחנו עושים. אין ספק. אבל ברגע שאנחנו אוהבים את השני בדיוק כמונו, על כל פשעים תכסה האהבה, על אותו מידה גם משליחה למעלה. על כל פשעים תכסה אהבה. הקדוש ברוך הוא לא רואה את האהבון, אבל תכסה אהבה. אין אהבון, אין שום דבר, ויש הכל חסד. מידת הגבורה לא מתפקדת. לכן אהבת ישראל
לא רק שהיא גורמת את התפילה, היא גם גורמת משיכת חסדים ואהבה מלמעלה למטה על כולם. לכן זה כלל ושורש עצום ונורא. למשוך עלינו חסדים, למשוך שהתפילה תתקיים, זה עניין הקדמה אחת של אהבת ישראל. כמה גדולה ומושרשת הכלל הגדול הזה. עכשיו בנוגע לקיום המצווה. אנחנו יודעים בפרשה, כשקדוש ברוך הוא ביקש ליצור את המילדים, את המדיינים ולהרוג אותם, אז לקחו, והתורה מפרטת בדיוק כמה שלל לקחו, וחילקו את זה, חצי למי שהלך לצבא, וחצי לעם. ומחצי שהלך לצבא, היו צריכים לתת 1 מ-500 לכהנים, ומהחצי שהעם קיבל, היו נותנים 1% מ-50 ללוויים. אבל התורה ממשיכה הלאה. את המכס שיצא מהחצי של הלוחמים, אלה שהיו בצבא, התורה מפרטת 1 ל-1. אבל החצי השני של עם ישראל, את המכס, את המספר של החצי, היא אומרת התורה, אבל את המכס, כמה יצא, היא לא מפרטת. מה הסיבה שלא מפרטת? דבר ראשון, בכלל למה צריך לפרט? חצי, תעשה חשבון לבד, למה צריך לפרט עוד דבר? אלא יש פה סוד, הקדוש ברוך הוא רוצה לראות לנו ככה. זה לא נס גלוי וידוע, אבל זה דבר שלא מתקבל על הדעת. בזמן שאתה סופר מספר עצום, 840,000, ואתה מתחיל לספור את האדם או את השלל, עד שאתה מתחיל ועד שאתה מסיים, לוקח זמן, אחד יכול למות. לא, שום דבר לא נפטר, אף אחד לא מת, שום בהמה לא נפטרה, שום בן אדם לא מת. וכשחילקו את זה לחצי, יצא בדיוק ומדויק להראות לך שהקדוש ברוך הוא הכין שנוכל לקיים את המצווה של לחצות את זה, את השלל, כבר עוד כשגידלו את הכבשים אצל מדיין, וגם במספר עצמו, כשהתחילו לספור, גם שם לא נפטר אף אחד. במילים אחרות, לא להתפעל בענייני העולם, שמה יהיה, איך אני אצליח לעשות את המצווה. הקדוש ברוך הוא יזמן לך לעשות את זה בנקל, אבל תעשה את שלך, הקדוש ברוך הוא ייתן לך לעשות את זה בקלות. לכן, כשמקבלים לנו דברים טובים, לבקש מהשם שגם יעזור לנו לקיים אותם בעדינות, בשמחה, מתוך בריאות. יום טוב.